זה חתול בזמנוף 5, אתם רואים? השאלה אם הוא יכול לצאת, אז יש פה, נפתח ויכוח שלם, אנשים חושבים שאני מגזימה, דיווחתי למכבי אש ולעירייה, אני חושבת שהחתול לא יכול לצאת. אבל תראו את הגובה, אתה יכול לצאת מאמי? הוא לא נראה במצוקה, אבל לא נורא. אז מקסימום קראתי סתם למכבי אש, שתהיה לי שרפה אם לא יבואו. טוב. נטוש נראה לי, לא? למה שתהיה שם הזה חתול שמירה? בכל אופן, אני קראתי למכבי אש. אני מאוד מאוד מקווה שאם תשרף לי הבית הם יבואו ולא יזכרו שסתם קראתי על חתול שכן יכל לצאת מהסורגים. בינתיים, אני אישית חושבת שהוא לא יכול לצאת. אז לכן אני מאוד מקווה שיעשו משהו. כל טוב, שלום.